יש. זה בנקודה דקה ועמוקה קצת. לפעמים היצר הרע הוא מפיל אותנו ברצינות יתר. ודווקא אצל אדם שיש לו יראת שמיים, הוא רציני מטבעו. יש מידה נכונה וטובה ואמיתית לזה. אבל דרכו של היצר הזה לקחת את המידות שבהם הקדוש ברוך הוא עובד, שבהם האדם עובד את הקדוש ברוך הוא, ולהוציא אותם מהמידה הנכונה. זאת אומרת, שהוא רואה למשל יראה אדם, יראה שמיים, אז הקדוש ברוך, אז היצר הרע לא יבוא ויגיד לו, אל תהיה ירא שמיים. כי הוא לא ישמע בקולו. האדם יכול להתנגד, הוא לא שומע בקולו. מה עושה היצר הרע? הוא אומר לו, אתה ירא שמיים? ברוך השם, בוא נתחזק ביחד. הוא מתחיל לחזק את האדם ביראת שמיים. אז יש גם העניין הזה של הרצינות, יש כזאת בחינה שהיצר הרע רואה שאדם באמת לוקח דברים בכובד ראש, וברצינות, שזה דבר, בוודאי שזה דבר טוב מצד עצמו, הוא רוצה להגביר את זה יתר על המידה. ואז אחד הדרכים, וזה לא פשוט, כי הוא, יש לו דרכים, הוא חכם, אני לא יודע אם חכם, אבל ערמומי מאוד. הוא יכול להפיל מאוד את האדם על ידי זה. אחד הדברים להילחם כנגד זה, זה מדי פעם בפעם להגיד בדיחה. ספר בדיחה. לכן רבנו אמר, טוב שאדם יפקח את דעתו וירד לדברי חולין. טוב שאדם יהיה לו קצת מילתא דבדיחותא או מילתא דשתותא. עד כדי כך שרבנו אומר, ואי אפשר לעבור את הגלות האחרונה בלי זה. יש כמה סיבות למה רבנו כל כך הדגיש את זה. אחת הסיבות זה כנגד העניין של הרצינות יתר. זה דבר אחד. דבר אחד. דבר שני, דרך שנייה לראות את זה, זה הרב דסר כותב במכתם אליהו, ש... כל צדיק יש קליפה כנגדו, כידוע. בדור של דוד המלך, הקליפה שהייתה כנגדו זה היו הפלישתים. והפלישתים, היה להם ליצנות דעבודה זרה. הם היו מאוד חזקים ככה מסביר הרב דסלר, היה להם כזה, כן, ליצנות דעבודה זרה, ככה זה נקרא. כדי לבטל את הליצנות דעבודה זרה, יש בחינה של חוש הומור שבקדושה. החוש הומור היהודי. יש לו תפקיד לחוש הומור היהודי. זה דבר מאוד שפועל פעולות ברוחניות, מאוד גבוהות ברוחניות. אז הרב דסלר אומר שהבדיחותא של דוד המלך היה לבטל את הליצנות דעבודה זרה. הרי היום, אם אדם, אני לא יודע, מן הסתם אתה לא יודע, אבל אתה יודע שיש כזה דבר שאולי מעבר, אתה זוכר, פעם שמעת שיש כזה מושג שנקרא אומות המאוחדות. זוכר את המושג הזה? הוא האום, האום. כן, עושה את זה בבדיחותה. זה לא זורר. אז למשל... מה? אז למשל, שמה, זה, אתה יודע מה זה האומות המאוחדות? זה נקרא בית מקדש לעבודה זרה, לליצנות עד העבודה זרה. שמה מספרים את כל הבדיחות של העבודה זרה. לא עושים שמה עבודה זרה בפועל, רק את הבדיחות של העבודה זרה. מה זאת אומרת? הם באים... המנהיגים באים ומספרים שמה, הם אומרים, אנחנו אומרים דברים רציניים. זה הבדיחה, שהם אומרים שהם אומרים דברים רציניים. שקרנים, רמאים, רוצחים, כל השחיתויות של העולם יש להם, והם באים עם עניבות, צריך להיות שם עם עניבה, עם חליפה יפה, לדבר יפה ולדבר את השקרים הכי גדולים. זה הליצנות עבודה זרה. אז הרב דסלר אומר דבר פלא, אומר, החוש הומור היהודי מבטל אותם. מבטל את הכוח שלהם, כן. הבדיחותה, החוש הומור היהודי, מבטל את הליצנות עד העבודה זרה. אז זו הייתה הסיבה השנייה, הוא מסביר את זה. מה חוש הומור יהודי? כן, או לחבר גם, כן. החוש קצת חוש הומור. ידוע, מה שהוא הזכיר קודם, הרי מה זה הסיפור הזה, הרשלם מאוסטרופול? יש לו שורש אמיתי לדבר, אתם מכירים את הסיפור הזה? זה ידוע שרבי ברוך, הנכד של הבעל שם טוב, היה מאוד קפדן. זה הייתה מידתו. לא שאל, זה לא כישלון במידות. שלם. זה לא שהיה לו כישלון במידות לרבי ברוך. זה היה מבנה הנפש שלו, היה מאוד קפדן. אז היה לו חסיד שהיה משתדל תמיד
למתק את הגבורות של רבי ברוך. והיה בא מספר לו בדיחות. רק כל פעם היה אמור לו איזה בדיחה. וזה השורש של הר של המסטרופול. מהתלמיד של רבי ברוך. כן, שלא מספר לו זה. בדיחות. סיפור היסטורי אמיתי, המקור של זה. מן הסתם, מן השנים, הצטרפו עוד הרבה בדיחות בדרך, אבל המקור של זה, זה אמיתי. ידוע שאתם מכירים את הסיפורים על רבי ברוך, הוא היה מאוד קפדן. אז הוא היה נכנס לרבי ברוך ומספר לו בדיחות. ראיתי שקראתי על חייו, ראיתי שיום אחד הוא נכנס לרבי ברוך, והוא ראה אותו בדינים. אבל שצריך לדעת שנפש האדם נמצאת במצב הזה, אז היא לא, קשה לה להשתחרר. כי אנחנו לא מבינים את הניסיונות. כל אדם, הניסיונות שלו זה לפי שורש הנשמה שלו. לכן הרבה פעמים אנחנו לא מבינים אחד את השני. אנחנו לא מבינים שרובן ושימון זה שני עולמות שונים לגמרי. יכולים להיות חברים טובים, אבל זה שתי עולמות שונים לגמרי. הניסיונות שלהם, הקשיים שלהם, זה שתי דברים אחרים לגמרי. אז כשאדם, הוא, יש לו את המידה הזאת של קפדן, לא פשוט שהוא ישתחרר מזה. זה בקדושה, זה לא שזה לא בקדושה, אבל למתק את זה, עולם, לעשות זה יותר מתון, זה הרבה פעמים מאוד קשה. בפרט עם אדם מאוד שורש כזה של גבורות. אז זכרו שפעם, אני זוכר שם התחילו הסיפורים על הער של המסטרופול. פעם הוא נכנס אליו, הוא ראה אותו בכאלה גבורות, אז הוא ניבל, הוא מיד ירד על הרצפה, הער של המסטרופול. התחיל ככה ללכת על ארבע, הוא התחיל להסתכל על הרצפה. אז הוא שאל אותו, רבי בר שאל אותו, מה זה? הוא אמר לו, אני רואה שפני הרבי נפלו, אז חיפשתי אותם על הרצפה. יש לי בדיחה לספר. אבל זה לא... זו בדיחה כאילו, זה לא... פעם היה איזה טוקי, חנות של בעלי חיים, נכנס איזה מישהו לקנות טוקי. טוקי מדבר. אז הוא שואל את המוכר כמה עולה הטוקי הזה, הוא אומר לו, $10,000. הוא אומר לו, למה הוא כל כך יקר? כאילו, מה הוא יודע לעשות? הוא אומר לו, תשמע, הוא יודע את כל התורה שבעל פה, הלוך ושוב בעל פה. הוא אומר לו, איזה יופי, וכמה הטוקי הזה עולה? הוא אומר לו, זה יודע גם את התורה שבעל פה, עולה $20,000. הוא יודע גם את התורה שבעל פה, וגם את התורה שבכתב. הלוך ושוב. הוא אומר לו, יופי, וכמה הטוקי הזה עולה? הוא אומר לו, זה עולה $100,000. אז הוא אומר לו, למה? מה הוא יודע? הוא אומר, אני לא יודע מה הוא יודע, אבל שתי הטוקים האחרים קוראים לו כבוד הרב. אתה צודק. אין פה חוק ולא יעבור. צריך פה... אדם צריך להקשיב לליבו בנקודה הזאת. לפעמים יש מצב שכן לדבר, לפעמים יש מצב שעדיף לשתוק. דברים המסורים לליבו של אדם, דברים האלה. אבל יש כזה דבר, מה שאמרת, שלפעמים הדיבור אפילו מגשם. כי השתיקה היא, יש בבחינה גבוהה, שהאדם יכול לקבל הבנות, הנשמה מאירה לאדם בזמן השתיקה. אני אומר, יצא שמועה שהמשיח כבר היה אצלו, ושתיקה בבוניה, אתה מרבה. בבדש? אחד שלו מאשר אותו, הוא לא רוצה לאשר אותו. אם הוא אמר את זה, אז זה נכון. אחד שלו, המשפוש של הרב פרפצקי, הוא אומר שיש... כן, מאוד, מאוד מסתבר, מאוד מסתבר. זה כן, זה דיבור מאוד ידוע בשמו. שהוא כבר אומר את זה, אני שמעתי את זה כבר. מה? לא, הוא אומר, כן, כן, זה מפורש שכן. במלחמת המפרץ אני הייתי שכן שלו. הייתי שכן שלו, במלחמת המפרץ. אז אצלנו בבית היה לי מחלוקת, אם צריך לסגור את החלונות או לא לסגור. אז היה כזה בדיחה של מסכות, אז זוכרים את הבדיחה של המסכות? אז אני אישית הלכתי לשאול אותו. כן, אמרנו, נעשה שלום בית, נשאל את הרב גדלסקי. עד היום אני זוכר את זה. הוא עמד למטה, שאלתי אותו אם צריך לעשות השתדלות. ככה, כזאת נועה, לא צריך שום דבר. נכון, גם הרב ברלנד אמר שיהיה חמוד שקורת. כן, זה נכון. גם הוא אמר, ועוד צדיקים, עוד צדיקים אמרו את זה. לי כבר לפני, לא עכשיו, לפני כמה זמן, אחד הצדיקים אמר לי, שהמשיח איתנו, ואמר לי פרטים על זה, לא משנה, אני לא יודע מה הפרטים, כן? זה לא משנה כל כך מה הפרטים, אבל הוא אמר.
אתה... זה, זה... עכשיו, אנחנו לא יודעים, אבל הסימנים מאוד חזקים. הסימנים מאוד חזקים, ההרגשות, וגם מה שאנחנו רואים, מה שקורה בעולם. העולם ממש מתהפך. מה? כן, כן. זה מהלך מאוד מאוד לא פשוט. מהלך מאוד לא פשוט. אני אומר, תמיד אנחנו צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא אומר, לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אנחנו לא יכולים לדעת דברים בצורה מוחלטת, עד שהם לא קורים. אבל אין ספק שאנחנו נמצאים בתוך מהלך מאוד מאוד לא פשוט. אין בזה ספק. מה? כן, ממש כולם מרגישים את זה, כן. ואפילו גויים מרגישים את זה. זה לא רק בגלל המאורעות שקורים בארץ. זה הרבה דברים. הרבה דברים. לפי מה שאנחנו שומעים, מצדיקים, החודשיים הקרובים הם קריטיים מאוד, גורליים מאוד, מה שאנחנו שומעים. יש פה עניין שרוב מה שאמרנו היום, כל אדם במקום שלו, המסירות נפש שלו. אנחנו לא יודעים כלום. זה היום יכול להיות שאדם נמצא במקום שהעיניים שלנו לא יבינו בכלל את המקום הזה, ובמקום הזה הוא עושה מסירות נפש עצומה. אי אפשר לדעת. זה לא העניין. מי שיכול ללמוד, ודאי צריך ללמוד. מי שיכול להתחזק בתפילה, ודאי צריך להתחזק. אבל לא זה הקובע. זה לא זה הקובע. כמו שאמרת, מסירות נפש במקום שבו אתה נמצא. מה? לכן הקדוש ברוך הוא שלח את רבנו לעולם, כדי שהיצר לא יבלבל אותנו. עשייה זה דבר שהוא ודאי. מה? אבל העשייה זה במקום הראשון. אם אדם לא מספיק לעשות וללמוד מספיק, מי אמר את זה? מי אמר? אתה יודע מה זה עשייה? אתה יודע, אני אספר לכם... אני אספר לך משהו. לפני שנים למדנו מעשה שמובא בגמרא. בגמרא בירושלמי. מעשה שם שמובא. לפני שנים למדנו את זה, פה בחולון. אני אזכיר את זה בקצרה, את המעשה. בתקופת רבי אבאו, אז היה מרא דאתרא דארץ ישראל רבי אבאו. המורה, מגדולי המוראים. הוא היה תלמיד, גדול התלמידים של רבי יוחנן. אז היה, לא ירדו גשמים. כל התפילות, מה שפעלו, והיה איזה תקופת המוראים. אתה מכיר את הסיפור הזה? פתקקה? כן, פתקקה. זה מטריה? יכול להיות? לא, לא, לא. באמת, תשמע, זה סיפור מאוד... מה? לא מעשה הזה. לא מעשה זה. זה היה כמה דורות אחרי רבי עקיבא. רבי אבאו היה כמה דורות אחרי רבי עקיבא. אז לא ידעו גשמים, לא עזר שום דבר. אז רבי אבאו ראה שאין ברירה, אין גשמים, אין אוכל בעם ישראל. אז הוא עשה שאלת חלום. מה אנחנו יכולים לעשות כדי שירדו גשמים? אמרו לו בחלום, יש יהודי שהשם שלו זה פנטקקה. תלך לבקש שהוא יתפלל, ואם הוא יתפלל ירדו גשמים. מיד בבוקר רבי אבאו שלח שליחים לחפש את פנטקקה. מי זה פנטקקה? מצאו אותו. אמרו לו, רבי אבאו שלח אותנו, תתפלל שירדו גשמים. יהודי פשוט, יתפלל ירדו גשמים. אחרי שכל החכמים, שלח רבי אבאו שליחים אל פנטקקה ואמרת, תבוא אליי, אני רוצה להבין מי זה הצדיק הנסתר הזה. כשהוא הגיע אליו, שאל אותו, רבי אבאו, ככה, להיכנס איתו בשיחה, הוא שאל אותו, מה אומנותך? במה אתה עוסק? הוא אמר לו, חמש עבירות אני עושה בכל יום. ככה אמר לו, חמש עבירות אני עושה בכל יום. אמר לו, איזה עבירות? אמר לו, כל זה מובא בגמרא, בירושלמי. אמר לו, אני אחראי על בית הזונות. אחראי על בית הזונות. אז אני דואג למקום, שומר על המקום, מביא את הלקוחות, עושה סדר. הוא מתן לו חמישה עבודות שיש לו שם במקום הזה. אמר לו, רבי אבאו, יש לך איזה זכות שרק בזכותך ירדו גשמים בעם ישראל. מה הזכות שלך? אמר לו, רבי אבאו, לא יודע. לא יודע איזה זכות יש לי. אמר לו, תראה, למעלה אין טעות.
ירדו גשמים בזכותך, אז בוא נ... תתחיל לחשוב, תתחיל לחשוב, תתחיל לחשוב. אמר לו, תראה, מעשה בא לידי, כך אומר לו הפנקקה. אומר, מעשה בא לידי. לפני כמה שנים הגיעה לאישה ואמרה לי, אני רוצה לעבוד במקום הזה. אמרתי לה, ביתי, מה לך ולמקום הזה? אמר לו, תפסו את בעלי בבית האסורים, אני רוצה לעשות פדיון שבועים, אין לי כסף. אין לי להשיג כסף, אני מוסרת את הנפש בשביל לפדות אותו. אמרתי לה, ביתי, זה לא בשבילך המקום הזה. הלכתי ומחרתי את השמיכות שלי, את הסדין שלי, את הקרית שלי, נתתי לה ואמרתי לה, לכי תבדי את בעלך, ואת לא שייכת לפה. אמר לו רבי אבאו, ראוי אתה שירדו בעבורך גשמים לישראל. כל המפרשים של הגמרא בירושלמי שואלים את השאלה. בסדר, עשה מצווה. כולנו מבינים, מסכימים. עשה מצווה גדולה. אבל בסדר, עכשיו יש פה את רבי אבאו, יש פה המוראים. המוראים זה חכמי הגמרא. הם לא, כל התורה של המוראים, לא שקולה. כנגד המצווה הזו של פנטקקה? ורבי אבאו אומר לו, ראוי אתה שירדו בעבורך גשמים. מה? יש פה, זו שאלה גדולה ששואלים את השאלה הזאת. זה צריך ללמוד, צריך ללמוד, לא ניכנס לזה כרגע. רק אני אגיד לך דבר אחד, שלפעמים מסירות נפש של יהודי, אנחנו לא יודעים איך להעריך את זה. לא מה שהעיניים שלנו רואות, זה החשבון למעלה, החשבון הרוחני. יהודי עשה מסירות נפש, הוא אמר לו, אתה ראוי להיות בן עולם הבא. למי הוא אמר את זה? ואדם שאומר, אני שומר בית הזונות, אחראי על בית הזונות. יש כאלה מפרשים שמרוב הקושייה של הדבר, יש אחד המפרשים של הירושלמי שאומר שזה היה של גויות. בסדר, המתקת מאוד מאוד את העבירות שלו, בסדר, אז הוא מתעסק עם גויות. עשית אותו לצדיק יסוד עולם, וזה שזה גויות. הפחית קצת את אולי את החומרה של הדבר. אבל בכל אופן, מה מדובר פה? רק מה, אני אגיד לך בכלליות מה... הכלליות היא שהקדוש ברוך הוא מביא כל אדם למציאות מסוימת. ומהי המסירות נפש שהאדם עושה בתוך המציאות שלו, זה רק הקדוש ברוך הוא יודע. העיניים של האדם רואה לעיניים והשם רואה ללבב. לפעמים, ובדור שלנו זה מצוי מאוד, הקדוש ברוך הוא שם בן אדם בתוך מציאות מסוימת, ואדם רוצה לצאת מהמציאות הזאת, הוא לא נותן לו לצאת. הוא אומר לו, לא, אתה תעמוד פה. אתה תמסור את הנפש בעבורי במקום הזה. אבל אני לא מצליח תמיד לשמור את העיניים, ואני לא לומד מספיק, ואני לא עושה מספיק. אני יודע, הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שאתה לא עושה מספיק. אבל המסירות נפש שלך במקום הזה, אתה לא יודע מה היא פועלת. תראה מה, זה איזה סיפור נורא מאוד. הבן אדם, זה היחידי בעם ישראל. זה גמרא, גמרא זה תורה שבעל פה. זה האדם היחידי בעם ישראל שיכל להוריד גשמים לעם ישראל. מנקקה. זה ההבנה היא פה, וגם הרב דסר כותב את זה במכתב מלאה. ההבנה היא פה, עד כמה אנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. תן לנו קצת. מה? תן לנו קצת. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט. זה יתהפך לטובה גדולה מאוד. אתה צודק, אני מבין ומסכים גם עם הטענה שלך, אבל זה יתהפך עוד מעט לטובה גדולה מאוד. יש לי עוד בדיחה שאני חושב שיכניס אותי לגן עדן, אחרי שנים אני אספר אותה. פעם ערבי ויהודי עומדים על המזח, ושניהם דייגים, אז הם זרקו את החכות, והחוטים התלפלפו להם אחד עם השני בתוך המים. עכשיו נתפס דג, דג גדול. וזה מושך וזה מושך, אבל מרוב שנהיה פלונטר הם לא יודעים למי שייך הדג. אז היהודי אומר לו, הם הוציאו כבר את הדג, אבל אי אפשר לפתוח את הפלונטר לגלות של מי הוא שייך. אז היהודי אומר לו, שמע, בוא נעשה דבר כזה. אני אתן לך בוקס ואתה תיתן לי בוקס. מי שייתן בוקס יותר חזק, ייקח את הדג. אז הרבי אומר לו, טוב, תתחיל אתה. יהודי לוקח 3 מטר אחורה, בא, מביא לו פיצוץ, שובר לו את כל השיניים. אז הרבי, אחרי שהוא 3 ימים של שיקום, שהוא יוצא מהזה, אז אומר לו, טוב, בוא עכשיו אני אתן לך בוקס. היהודי אומר לו, עזוב, קח את הדג.